טוב, מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, זה לענות על השאלה שאתם רואים פה. יש לנו ערימה עם N איברים, אנחנו צריכים להראות שבכל גובה H שווה 0 עד, פה כתוב, תכתוב את זה יותר טוב, H שווה 0, 1 עד ערך תחתון של log N, שהרי אמרנו שגובה של עץ הוא ערך תחתון של log N, אז בכל גובה מספר הצמתים מיוצג על ידי הביטוי שכתוב פה, שזה ערך עליון של n חלקי 2 בחזקת h ועוד 1. זה מספר הצמתים בכל, זה מספר הצמתים בכל גובה לפי h. Okay. אז כדי להוכיח נסתכל קודם כל על h, ש-h יגיד לנו שמספר הגובה של העץ או העומק של העץ או מה שלא יהיה, הגובה של העץ הוא log n ערך תחתון, והראינו את זה פעם. עכשיו נבדיל בין עומק לגובה. עומק של עץ מוגדר להיות מהשורש של העץ עד לצומת שעליו אנחנו מדברים. זה מגדיר את העומק של צומת. כן? אם יש לנו את הצומת הזה, אז העומק שלה הוא 1. לעומת זה גובה, זה מהצומת לעלה הכי רחוק. אז הגובה של הצומת הזאת זה 2. כי יש לי 1, 2, לעלה הכי רחוק, לא לעלה הזה, לעלה הכי רחוק, כן? זה ההבדל בין עומק לגובה. עומק, מהשורש לצומת שלה מדברים, גובה, מהצומת, עד לעלה המחובר הרחוק ביותר. המושרש בתת העץ, נגיד ככה, שמתאים, שמחובר אליו. עכשיו אנחנו הולכים לדבר רק על המקרה של עץ שלם, למקרה היותר כללי אני לא אתעסק בו, כי אני לא הבנתי אותו עד הסוף. אז עבור עץ שלם. מה קורה עבור עץ שלם? קודם כל נזכר שעבור עץ שלם אנחנו יודעים שאנחנו יכולים לחשב בכל רמה ורמה את מספר הצמתים, נכון? הרי עץ זה עץ בינארי, ולכן בכל רמה, ברמה הראשונה יש לנו 2 בחזקת 0, שזה 1 צומת, ברמה השנייה יש לנו 2 בחזקת 1 צמתים, ברמה השלישית 2 בחזקת 2 צמתים וכן הלאה. כלומר, סך הכל הדברים בתוך עץ בינארי שלם כזה, זה סכום מ-i שווה 0, מהרמה 0, עד h, ש-h הגדרנו אותו כלוג n, ערך תחתון. לכן אנחנו יכולים לרשום ש-n שווה לביטוי הזה. n שווה לביטוי הזה, שזה טור גיאומטרי, סכום סדרה הנדסית, אנחנו יכולים לעשות כאן, כאשר ה-r1 שלנו הוא 1, ה-q הוא 2, ו-n מספר האיברים של מספר ה... טוב, ה-n הזה הוא לא שם טוב, אבל ה-n הזה, נקרא לו n כוכבית, הוא מספר האיברים בסדרה הזאת. איך חישבנו את ה-n הזה? h פחות 0 ועוד 1, כן? נעשה סכום סדרה הנדסית, לפי הנוסחה של סכום סדרה הנדסית, נציב את האיברים, נקבל שסכום הסדרה הנדסית זה 2 בחזקת h ועוד 1 מינוס 1. זה בעצם אומר לנו שזה מספר האיברים בעץ שלם, אני חוזר, עץ שלם. כן? ה-n, מספר האיברים בעץ שלם, זה 2 בחזקת h ועוד 1 מינוס 1, כשאת h מדרנו להיות כערך תחתון של לוג של n. i מייצג כאן בעצם את העומק. אז כמה איברים יש לנו בעומק מסוים? אז אם אנחנו לפי גובה, אם הגובה שלנו h, אנחנו נמצאים בגובה h, מה העומק של הצומת הזאת? כי לפי העומק אנחנו קובעים במספר האיברים. אז העומק של הצומת זה ה-h שלנו, הגדולה, פחות הגובה. כי הגובה, אם זה הגובה, פחות log n, זה בדיוק הסיפור הזה, שזה העומק. ההפרש הזה, זה h גדולה שהגדרנו, זה הגובה. לכן ההפרש הזה, העומק, מיוצגת על ידי h פחות h, או במילים אחרות, על ידי log n פחות h. אוקיי? אז 2 בחזקת i, ה-i שמייצג את העומק, זה 2 בחזקת h פחות h. ו-h זה הגובה הנוכחי שלנו. כן? אנחנו צריכים להתאים את זה למה ששאלו עבור גובה נוכחי. יצא לנו שזה 2 בחזקת h חלקי 2 בחזקת h קטנה. אמרו לנו שצריך להיות שווה לביטוי הזה. אז בואו נסתכל על הביטוי הזה. בואו נראה מה הוא יוצא. אז אם נסתכל... רק שנייה, בבקשה.
נעשה את זה שוב כדי שזה יהיה ברור. אז אם נסתכל על n חלקי 2 בחזקת h ועוד 1, אוקיי? זה הביטוי שאנחנו רוצים להראות שערך עליון שלו זה בדיוק כמה צמתים שיש בגובה מסוים. אז אמרנו ש-n שווה למה? רק אזכיר, n שווה למה? n מספר איברים בעץ שלם הזה, זה 2 בחזקת h ועוד 1 מינוס 1. זה 2 בחזקת h ועוד 1 מינוס 1, וכל זה צריך לחלק ב-2 בחזקת h ועוד 1 שלנו, נכון? בואו נעשה את זה. מה כתוב לנו פה? זה חלקי זה, נשאר לנו 2 בחזקת h מינוס h, זה חלקי זה, מינוס 1 חלקי 2 בחזקת h ועוד 1, נכון? אוקיי. אנחנו צריכים להסתכל אבל על הערך העליון של n חלקי 2 בחזקת h ועוד 1, נכון? שימו לב שהביטוי הזה הוא בהכרח קטן מ-1, נכון? ה-h יכול להיות מינימום 0, יהיה כתוב פה במינימום 2 בחזקת 1, זה יהיה חצי. אם נגדיל את ה-h, נגדיל את ה-2 בחזקת הדבר הזה. לכן שוב פעם, הביטוי הזה קטן מ-1. הערך השלם ייקח את הערך השלם העליון, ייקח את הערך הגדול יותר, השלם הראשון שמעל לביטוי הזה. מי השלם הראשון מעל הביטוי הזה? הוא בדיוק פשוט הביטוי הזה. 2 בחזקת h מינוס h. 2 בחזקת h מינוס h. שימו לב שזה בדיוק הביטוי 2 בחזקת i שעשינו עבור i שווה h מינוס h. 2 בחזקת i יצא לנו 2 בחזקת h מינוס h. וזה ביטוי למספר הצמתים בגובה h. והנה קיבלנו שהביטוי הזה, כשאנחנו מסתכלים על ערך שלם עליון שלו, שווה בדיוק למספר הצמתים בגובה h, וזה בדיוק מה שרצינו להוכיח, שעבור הרמה עם n איברים, בכל גובה h שווה 1, 0 עד לוג של n ערך תחתון, יש n חלקי 2 בחזקת h ועוד 1 ערך עליון צמתים, וכל זה עשינו עבור המקרה של עץ שלם, שהוא המקרה הפשוט יותר. במקרה הפחות פשוט הם מתחילים להתעסק עם אינדוקציה ואני לא הצלחתי להבין מה הם עושים שם. אז אם אני אבין בעתיד אני אולי אכתוב את זה, אבל בינתיים זה ההוכחה והוא עץ שלם. אם מישהו יודע לתת הסבר אז בבקשה שיכתוב. קרדיט לא לי לספר של האוניברסיטה הפתוחה, תודה רבה לכם, יש טעויות או משהו כזה בבקשה לכתוב, ואפשר לומר שזה הכל. זה היה בעצם למצוא מספר איברים בגובה, על פי גובה של העץ בעץ שלם.